האם אתה בוחר להשתמש בזכות הווטו שלך? לא, לא משתמש בווטו. אוקיי! היי ארינה. היי מור, מה שלומך? מה שלומך? בסדר גמור. איך את? ספרי לי קצת... את הולכת הביתה היום בשלב מאוד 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 מתקדם, ממש רגע לפני הלייבים, לפני הגמר, איך ההרגשה? עצוב, זה מאוד עצוב שזה נגמר. לך ביצוע מדהים, וזה כיף גם ללכת הביתה עם ביצוע כזה, מאשר ללכת עם ביצוע לא טוב, נכון? כן, גם אני חושבת שהיה לי ביצוע מדהים. מה קרה? זה פשוט משהו קרה אצל אביב, אצל המנטורים, משהו שאני לא כל כך יכולתי להשפיע על זה. חושבת שהוא טעה בבחירה שלו? כן. כבר הוא נתן לי המון. אני כבר חיממתי אותו בזאבה, והוא גם עזר לי מאוד עם השירים מקוריים, והתייעצתי איתו הרבה, וגם היה לי כבוד לבצע את השיר המקורי שלי על הבמה של The Voice בפריים טיים, בערוץ 2, וזה הרבה, ולא זה כולם... זה הרבה מאוד. כן, ולא כולם אפילו בנבחרת שלו, ולא רק בנבחרת שלו, מקבלים את הכבוד הזה. ובחלום, עם היד על הלב, עם היד, ארינה, מה שבטוח זה שאת תמשיכי לעסוק במוזיקה, זה מה שאנחנו יכולים לדעת בוודאות, נכון? 100%. אין לי דרך אחרת פשוט. ואני אלה על העמוד האומן שלי כל ההודעות על הופעות ווידאו קליפים חדשים ושירים חדשים, אז ממש כדאי לכם לעקוב אחריה בפייסבוק. נכון, כדי לא לפספס משהו יפה ואיכותי. לגמרי. מחר בבוקר מה את עושה? עובדת על ההופעה הבאה. מוזיקה. מוזיקה. בהצלחה בהמשך, אוהבים אותה. ובחלום, עם היד על הלב, עם היד, על הלב שלך, רק אנחנו בעולם האחר. נוספים. לחצו כאן למטה וירשמו לערוץ שלנו.